זה. טוב, שלום, שלום, ברוכים הבאים לכולם, ברוכות הנמצאות. אנחנו בפרשת תולדות. זה מוזר לי קצת יום ראשון להתחיל את פרשת השבוע, אבל יש לנו כל השבוע לחשוב על העניינים האלה. השבוע יש לנו פרשת תולדות, פרשה מאוד עמוסה, ואנחנו רואים בה, אני שמתי לב עכשיו שהתחלתי, שפתחתי את החומש, שאנחנו רואים בה את המאבק בין יעקב לעשיו לאורך כל הפרשה. אז בואו נתחיל ואני אדגיש לכם את המקומות האלה. אלה תולדות יצחק בן אברהם, אברהם הוליד את יצחק, ויצחק בן 40 שנה בקחתו את רבקה, בת בתואל הארמי מפדן ארם, אחות לבן הארמי, לא לאישה. אנחנו זוכרים שבשבוע שעבר, אליעזר מצא את רבקה ליד הבאר והביא אותה להיות אישה ליצחק. אז יצחק היה בן 40 שנה ולא נולדו להם ילדים, ויתר יצחק להשם לנוכח אשתו כי עקרה היא, ויתר לו השם ותר רבקה אשתו, והתרוצצו הבנים בקרבה. פתאום היא לא הבינה מה קורה. המדרש אומר שהיא הלכה ליד בית עבודה זרה, ומישהו התרוצץ שם, רק כאילו רצה לצאת, וכשהיא עברה ליד מקום של לימוד, אז גם מישהו התרוצץ שם ורצה לצאת, אז היא לא הבינה מה קורה, היא הלכה לשם שהיה עוד בחיים, ואמר לה שיש לה, זה מה שהיא אמרה, ותלך לדרוש את השם, ויאמר השם לה, שני גויים בבטנך ושני לאומים ממאייך ייפרדו, ולאום מלאום יאמץ ורב יעבוד צעיר. היא יולדת תאומים, והראשון יוצא אדמוני, כולו כעדרת שיער, ויקראו שמו עשיו, ואחרי כן יצא אחיו, ידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב. אז כאן אנחנו רואים את הוויכוח הראשון ביניהם, מי יצא ראשון. יעקב החזיק ברגל של בעקב עשיו, וכפי נראה עשיו דחף אותו שם בבטן, אז שם כאן היה הוויכוח הראשון. ויצחק בן 60 שנה בלדת אותם, כי הם התחתנו כשיצחק היה בן 40, 20 שנה היו בלי ילדים, ועכשיו נולדו שני ילדים. ועשיו איש יודע ציד, איש שדה, ויעקב איש תם יושב אוהלים. עשיו יצא לצוד, ויעקב הכין תבשיל. אנחנו עוברים שנים, כן? ויעקב מכין נזיד עדשים. ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, ויאמר עשיו אל יעקב, עליתני נא מן האדום הזה, כי עייף אנוכי, על כן קרא שמו אדום. ויאמר יעקב, מכרה לי כיום את בכורתך לי. עשיו אמר, הנה אנוכי הולך למות, ולמה לי זה הבכורה? ויאמר יעקב, ישבה לי כיום, וישבה לו ויבכור את בכורתו ליעקב. זה הוויכוח השני, לא ויכוח, אלא אינטראקציה שנייה בין יעקב ועשיו על הבכורה. אז עכשיו, מכיוון שעשיו נולד ראשון, אז הוא נחשב בכור. עכשיו יעקב אומר לו, אתה רוצה נזיד עדשים? בבקשה, אבל תמכור לי את הבכורה. אז עשיו מזלזל בבכורה ונותן את הבכורה ליעקב. ואז יעקב נותן לו לחם ונזיד עדשים. ויאכל וישת ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה. רואים את ההתנהגות שלו ככה, זלזול מוחלט. סיפור נוסף, ויהי רעב בארץ, מלבד הרעב הראשון שדיברנו עליו לפני שבועיים, היה רעב בארץ. יצחק ירד לכיוון מלך פלישתים גרר, והשם אמר לו, אל תרד מצרימה, תישאר בגרר, אל תרד מצרימה. באמת לכל האורך, גם אברהם וגם יעקב עזבו את ארץ ישראל באיזשהו שלב, אבל יצחק, השם אמר לו לא ללכת, לא לעבור לשום מקום, לא לרדת מהארץ, לא לעזוב את הארץ. גור בארץ הזאת ויהיה עמך ואברכך, כי לך ולזרעך אתן את כל הארצות האל, והקימותי את השבועה אשר נשבעתי לאברהם אביך. והרביתי את זרעך ככוכבי השמיים, ונתתי לזרעך את כל הארצות האל, והתברכו בזרעך כל גויי הארץ.
אני מאוד אוהבת להקריא לכם את כל ההבטחות של השם לאבות שלנו, גם על הארץ וגם על הזרע. זה מחזק אותנו, שכמה ארץ ישראל שייכת לעם ישראל, וכמה יש לנו עוד עתיד גדול. וישב יצחק בגרר, והוא אמר לאנשי המקום שרבקה היא אחותו. עד שיום אחד אבימלך ראה אותם ביחד, ואז הוא הוא קרא ליצחק ואמר לו, למה אמרת שזה אשתך? למה אמרת שזאת אחותך? הרי זאת אשתך. אחד העם היה יכול לשכב עם אשתך, והבאת אלינו אשם. השם היה מאשים אותנו. כאילו הם צדיקים גדולים, כן? אז אבימלך ביקש ציווה שלא לגעת ביצחק וברבקה, וביקש ממנו קצת, וגם במקביל כתוב שהשם ברך את יצחק מאוד, ויגדל האיש וילך הלוך וגדל עד כי גדל מאוד. ויהי לו מקנה צאן ומקנה בקר ועבודה רבה, ויקנו אותו פלישתים. ואבימלך אמר ליצחק, לך מאיתנו כי עצמת ממנו מאוד. אתה יותר מדי גדול, אתה תופס לנו את כל המקום, תתרחק מאיתנו. כל הבארות, יצחק הלך, וכל הבארות שחפרו עבדי אביו, עבדי אברהם, הפלישתים סתמו. למה סתמו? זה כבר סיפורים אחרים. ואז יצחק חפר את הבארות מחדש, כדי שיהיה לו מים. ויקרא להם כשמות אשר קרא להם אביו, ויחפרו עבדי יצחק בנחל, וימצאו שם באר מים חיים. ויריבו רועי גרר עם רועי יצחק, ולאמור לנו המים. הרחיקו את יצחק ואת הרועים שלו מהבארות שלכאורה שייכים להם. הם קראו למקום הזה עסק, כי התעסקו עמו. ואז הם הלכו למקום אחר, ויחפרו באר אחרת, ויריבו גם עליה, ויקרא שמה שטנה. ויעתק משם ויחפור באר אחרת, ולא רבו עליה, ויקרא שמה רחובות. ויאמר, כי אתה הרחיב השם לנו ופרינו בארץ. אני חושבת שזה אחד הרמזים לגלות הראשונה והשנייה והשלישית שלא תהיה. שהבארות האלה. ויעל משם באר שבע, וירא אליו השם בלילה ההוא, ויאמר אנוכי אלוהי אברהם אביך, אל תירא, כי איתך אנוכי וברכתיך והרביתי את זרעך בעבור אברהם עבדי. ויבן שם מזבח, ויקרא בשם השם, ויית שם אוהלו, ויכרו שם עבדי יצחק באר, עוד באר אחת. אבימלך המלך של גרר בא אליו ליצחק ורצה לעשות איתו שלום, כי הוא ראה שיצחק גדל מאוד, וקראת איתו ברית שלום. אני ממשיכה, אני מדלגת קצת. ויהי עשיו בן 40 שנה. עשיו הוא היה בגיל של יצחק, יעקב, נכון? אז עשיו הוא בן 40 שנה, ויקח אישה את יהודית בת בארי החיתי, ואת בוסמת בת אלון החיתי, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. הם לא אהבו את הקלות שלהם. כפי נראה היו עובדי עבודה זרה. ויהי כי זקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות, יצחק נהיה עיוור, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי, ולא ידעתי יום מותי. ואתה שנה כליך ותליך וקשתך וצא השדה וצודה לי ציד. אני חושבת שכולם מכירים את הסיפור עם הברכות, שיצחק רצה לברך את עשיו, ובאוכלה בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. ורבקה שומעת בדבר יצחק אל עשיו בנו, וילך עשיו השדה לצוד ציד להביא. אבל רבקה היו לה תוכניות אחרות. רבקה אומרים שהאימהות היה להם רוח הקודש, והיא ידעה שהברכה לא מגיעה לעשיו, היא מגיעה ליעקב, והיא ארגנה את יעקב ואמרה לו, לך תביא לי בן בקר, לא בן בקר, לצאן. וכך משם 2 גדיי עזים טובים, ועשה אותם התמים לאביך כאשר רעב, והבאת לאביך, והיא אמרה לו, תיגש לאביך, תגיד לו שאתה עשיו,
ו... ואתה רוצה את הברכה. ויעקב מפחד, אולי ימושני אבי, והייתי בעיניו כמתעתע, והבאתי עליי קללה ולא ברכה, אולי אבא יקלל אותי ולא יברך אותי, ותאמר לו אמו, עליי קללתך בני, אך שמוע בקולי, ולך קח לי 2 גדיי עזים. ואז הוא מביא לה, והיא מבשלת לו אוכל טעים ליצחק שהוא אוהב, ורבקה לוקחת את הבגדים של עשיו, ושמה על יעקב, וגם על הצוואר, גם על הצוואר שלו, כי עשיו היה מאוד מאוד שעיר, ויצחק היה ממשש את עשיו. ויבוא אל אביו יעקב, לקח את האוכל שהיא הכינה, ויבוא אל אביו ויאמר אבי, ויאמר הנני, מי אתה בני? ויאמר יעקב אל אביו, אנוכי עשיו בכורך. חז"ל מחלקים את הפסוק הזה, להגיד אנוכי, פסיק, עשיו בכורך. כאילו אני זה אני, ועשיו הוא בכורך. עשיתי כאשר דיברת אליי, קום נא שבה ואוכלה מצידי, בעבור תברכני נפשך. ויאמר יצחק אל בנו, למה, איך מיהרת למצוא בני? ויאמר כי יקרא השם אלוהיך לפניי. יצחק ככה לא כל כך מאמין, ויאמר יצחק אל יעקב, קשנה ואמושך בני, אתה זה בני עשיו? אם לא, ויקש יעקב וימושהו, ויאמר הכל, כל יעקב, וידיים ידי עשיו, ולא הכירו, כי היו ידיו כידי עשיו, אחיו, שעירות. ואז הוא בירך אותו. ויאמר, אתה זה בני עשיו, ויאמר אני. עוד פעם הוא שואל. ויאמר, גשה לי ואוכלה מצד בני למען תברכך נפשי. וגש לו ויאכל, ויבא לו יין וישת, ואז הוא מברך אותו. ייתן לך האלוהים איתה לשמיים ומשמני הארץ, ורוב דגן ותירוש, יעבדוך עמים וישתחוו לך לאומים, והבא גביר לאחיך, וישתחוו לך בני אמך, עורריך ארור ומברכך ברוך. זה הברכה שהוא קיבל. ויהי כאשר קילה יצחק לברך, ויהי אך יצא יעקב מפני יצחק אביו, ועשיו אחיו בא מצידו. ויעש גם הוא מטעמים ויבא לאביו. ויאמר לאביו, יקום נא אבי, ויאכל מצד בנו בעבור תברכני נפשך. ויאמר לו יצחק אביו, מי אתה? ויאמר, אני בנך בכורך, עשיו. עשיו ממשיך להשתמש במושג של בכור. דרך אגב, שוב, כאן המאבק הזה של מי בכור. כי יעקב הוא בכור כי הוא קנה את הבכורה. ועשיו מרגיש את עצמו עדיין בכור. והוא אומר לאבא שלו, אני הבכור. ויחרד יצחק כחרדה גדולה עד מאוד, ויאמר, מי איפה הוא הצד ציד ויבא לי ואוכל מכל בטרם תבוא, ואברכהו? ואז הוא מוסיף, גם ברוך יהיה. במקום לקלל אותו, כי יעקב פחד שהוא יקלל אותו. כי שמוע עשיו את דברי אביו, ויצעק צעקה גדולה ומרה עד מאוד. חז"ל אומרים שהצעקה הזאת עושה נזק גדול לעם ישראל. ויאמר לאביו, ברכני גם אני אבי. ויאמר, בא אחיך במרמה ויקח את ברכתך. ויאמר, אחי קרא שמה יעקב, ויעקבני זה פעמיים, את בכורתי לקח, ועתה הנה לקח את ברכתי. הוא עכשיו מודה שהוא לקח את בכורתו. ויאמר, הלא הצלת לי ברכה, ויען יצחק ויאמר לעשיו, אין גביר שמתיו לך, ואת כל אחיו נתתי לו לעבדים, ודגן ותירוש שמחתיו, ולך איפה מה אעשה בני? ויאמר עשיו אל אביו, הברכה אחתי לך אבי? ברכני גם אני אבי. וישא קולו ויבך. ואז יצחק מברך גם את עשיו, משמני הארץ יהיה מושבך, ומטל השמיים מעל, על חרבך תחיה, וזה אנחנו מרגישים, ואת אחיך תעבוד, והיה כאשר תריד, ופרקת עולו מעל צוואריך. אתם שניכם ביחד לא תוכלו להיות למעלה, או אתה למעלה או הוא למעלה. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי, והרגה את יעקב אחיו. ואז מספרים לרבקה את דברי עשיו שהוא רוצה להרוג את יעקב, ואז רבקה אומרת ליעקב, קום לך ברח לך ללבן, וישבת עמו ימים אחדים, עד אשר תשוב חמת אחיך. עד שוב אף אחיך ממך, ושכח את כל אשר עשית לו. ושלחתי ולקחתיך משם, כשעשיו יירגע, אני אשלח לך הודעה שתבוא.
למה אשכל גם שניכם יום אחד? ואז היא מסדרת את זה שיצחק באמת יגיד לו ליעקב ללכת לבחור אישה אצל משפחת רבקה, ויעקב יוצא והולך ללבן. יש עוד כמה דברים קטנים באמצע, אבל זה כבר ארוך מדי. פרשה מאוד מיוחדת ומאוד בסיסית למצב של מה שקורה בעם ישראל. דרך אגב, אדום זה לא ישמעאל. אדום מדובר דווקא על גרמניה, על עמלק, שהרגו ורצחו כל כך הרבה מעם ישראל. טוב, זהו, זו פרשה מאוד כבדה ומאוד ארוכה. כאילו, אדום במסורת זה נצרות. כן, כן, אני לא יודעת. אני לא יכולה וישמעאל להגיד זה לכם. האסלאם. כן, ישמעאל זה האסלאם, אבל אני לא יודעת אם אדום זה הנצרות. לא יודעת, יכול להיות, על פי דעתי כן, לפחות יש מסורת כזו. אני אברר את זה, בסדר, אני אברר. אה, זהו. עכשיו, בשבוע שעבר דיברנו עכשיו אנחנו חוזרים לעבודה שלנו. בשבוע שעבר דיברנו על זה שאנחנו לא דורשות מספיק מעצמנו, בגלל שחזר וחזר וחזר כל פעם במאסטר טאפינג המחשבה הזו, או הרגש הזה, וחיברתי את זה גם לעכשיו, לחפירת הבארות של עבדי יצחק ושל יצחק, אפילו שהפלישתים סתמו, ויצחק, או עבדי יצחק, טרחו לחפור אותם. ואז שוב גרשו אותם, הם הלכו למקום אחר, וחפרו שוב באר, ושוב גרשו אותם, והלכו למקום אחר, ובסוף היה להם את הבאר שלהם. זאת אומרת, הם לא התחילו, אוי, לקחו לי, אכלו לי, שתו לי, והתחילו את המלחמה או מאבק, אלא אמרו, בסדר, אנחנו דרשו מעצמם, כן? אנחנו נחפור מחדש, והם הוסיפו אור, הוסיפו טוב לעולם, וחפרו עוד בארות ועוד מים, וגם דרך אגב דיברנו, אתם זוכרים בשבוע שעבר על הבור, באר ומעיין, שהבאר זה השילוב של עבודה מצד אחד, עבודה שלנו, ומצד שני המים החיים שזורמים בתוך הבאר מהצד של הקדוש ברוך הוא, של החיבור ביחד של העבודה שלנו עם הברכה של השם. אז אנחנו נדבר על זה, כאילו אני רוצה שבאמת עוד פעם כל אחת תחשוב על הנושא הזה, של לא דורשת מעצמי, לא מתאמצת מספיק, איפה אני לא מתאמצת, ולמה אני לא מתאמצת, ומה קשה לי, וגם אתם יכולים לקחת אם יש לכם מין הרגשה כזאת של אכלו לי, שתו לי, לקחו לי, אז תעבדו על הנושא הזה, ובלי להפסיק להיות נבחים כאלה, אלא לקום ולעשות בעצמנו מה שאנחנו צריכים לעשות, בלי להתחשב במה שאכלו לי, שתו לי. כמובן שאנחנו מקדישים את הזום הזה לרפואת עם ישראל, רפואת הפצועים ושחרור החטופים. היו אצלנו בשבת, שבת חיי שרה, היו אצלנו אורחים, בין השאר היו כמה חבר'ה שחזרו מעזה, מהמלחמה, וסיפרו כמה שהם כבר הפוכים, כמה קשה להם, כמה טראומה יש להם, וכמה שקשה להם לחזור לחיים הרגילים. ממש היה רחמנות לראות אותם. אז לרפואתם גם כן אני מכוונת. וזהו, שיהיה טוב בעם ישראל, שיהיה טוב בעולם. אז בואו נעשה... אגב, אכלו שתו לי זה מצד עשיו, אכלו... ולא מצד יעקב. נכון, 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 נכון מאוד. אז אני רוצה שאנחנו נהיה כמו יעקב, שנדרוש מעצמנו,
שנקום ונעשה, ולא נהיה כמו עשיו, נכון? בסדר, אבל זו הייתה רמייה. בסדר, אבל אנחנו לוקחים את זה למקום שלנו. כל אחד ואחד ייקח את זה למקום שלו, ל- לסיטואציה שהוא חווה, והוא רוצה להשתחרר ממנה. אז וגם היו לו רגשות אשם ליעקב, כשהוא היה צריך להיפגש עם כל משפחתו, עם עשיו, הוא די היה מבוהל. עם עשיו, זה כשהוא בשבוע הבא. נפגש, שהוא חוזר עם כל זה, נשותיו, עם כל... תחכי לשבוע הבא שהוא לא, אני רק אומרת שהמרמה הזו, נכון, המרמה אה, הזאת היא הפחידה מלווה את אותו. יעקב, והוא מאוד נכון, חושש. נכון, נכון, הוא חושש. ודרך אגב, שוב אני אומרת, הוא עשה את זה כי אימא שלו אמרה עליי קללתך בני ואני אחראית על כל מה שקורה. וטוב שהיא עשתה את זה. יאללה, בואו נתחיל עם שתייה. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. תצרף עם ידיים, יד אחת על הטבור ומספריים, להפוך את הידיים. יפה, אני רואה שרושמים בצ'אט, מצוין, תרשמו, ואוזניים. לא, לא, רק את הדברים האלה, אולי עוד קצת קדימת מים. עכשיו, עכשיו זה בסדר? אני משתפת איתכם את החוברת, ואנחנו עובדים על הנושא של לא דורשת מעצמי, או לא מתאמצת מספיק, או אכלו לי שתו לי. בסדר? כל אחד עם העניין שלו. מתחילים. כל הגוף, אמצעים, עליון, עד 8, עד 4, עד 2 לא, 3 לא, מוח, עד 7, עד 5 לא, 6 לא, 7 תלמוס. תלמוס, בואו נראה מה יש לנו פה, תדרים לא, מחשבות לא, אז רגשות. דף 1, עד טור ג', טור א' לא, טור ב' לא, טור ג', עד 16, עד 8, עד 4, עד 2 לא, 3 לא, תראו מה יצא לנו, 4, כמו שזה, כן, מי דורש מעצמו? אנחנו? כן, דורשת מעצמי, יפה, דורשת מעצמי, אבל אנחנו צריכים לזכור שכל מה שיוצא לנו זה משהו שאנחנו רוצים לשחרר. אז או שאנחנו דורשים מעצמנו יותר מדי, או שאנחנו אומרים, מה, אבל אני דורשת מעצמי. או, או אם מישהו יש לו איזה רעיון אחר, גם כן, כי אנחנו צריכים לשחרר את אולי זה סתם מחשבה שאני דורשת מעצמי. בתלמוס זה משהו במוח שיושב לנו, יכול להיות שאנחנו חושבים שאנחנו דורשים מעצמנו. לא יודעת, אנחנו נעשה את הטיפוף. דורשת מעצמי, בתלמוס, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק.
האם יש לנו עוד רגש פה? לא. עוד איבר. כל הגוף לא, אמצעי לא. אם הייתי, אם היינו דורשים מעצמנו וגם עומדים בזה, אז זה לא היה קונפליקט. יכול להיות, נכון, יכול להיות שדורשים אבל לא עושים את זה. יש בתוכו איזה רצון גם. עד 8, כן. עד 4, כן. עד 3, לא. אז עוד פעם כאן. עד 7, לא. עד 10, לא. 11, 12, 13. מערכת ההפעלה הרשתית. בואו נראה מה יש לנו כאן. תדרים לא, מחשבות לא, רגשות. דף 1, עד טור ג', טור א', לא, טור ב', לא, טור ג', עד 16, עד 8, עד 4, עד 2, לא, 3, לא, 4. עוד פעם דורש מעצמי. כמו שזה, לא. לא דורשת מעצמי. מה זה? מי יכול לזה? אני רק אבדוק שאנחנו באמת מאוזנים. כן, מאוזנים. אנחנו מאוזנים. אז בתלמוס זה דורשת מעצמי, ובמערכת ההפעלה הרשתית לא דורשת מעצמי. אולי זה הקטע של מערכת ההפעלה הרשתית, זה מה שאנחנו רואים סביבנו, מה שבא, אז זה בעצם אולי אנחנו רואים שכאילו מין צרת רבים כזה, כאילו רואים שיש עוד אנשים כמונו, אז... זה אומר שלא, רגע, כן, זה אומר שכן. לא דורשת אבל מעצמי, זה אני כלפי עצמי, כן, כן. שזה אז כאילו נותן איזו לגיטימציה, אבל זה לא, אבל זה... כן, מחליש אותנו באיזשהו מקום. מעניין. זה אז פה, בבקשה. לא דורשת מעצמי, במערכת ההפעלה הרשתית, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. הכי כיף זה שאני יודעת שזה מה שיצא, אז זה מה שיצא, הבלבול הוא אצלי. האם יש לנו עוד רגש פה? לא. עוד איבר, כן. כל הגוף, כן. עד 10, עד 4. עד 2, לא. 3, לא. מערכת כלי אדם. עורקים, כן. עורקים. תדרים, לא. מחשבות, כן. עד דף 4, כן. עד 2, כן. 1, לא. 2. טור א', עד 16, עד 8, לא. עד 12, לא. עד 14, לא. 15, כן. כמו שזה, מי חייב לנצח? אנחנו. חייבת לנצח. יכול להיות שזה הדורשת מעצמי יותר מדי, שאני חייבת לנצח באיזשהו מקום, וכאילו מכריחה את עצמי לעשות דברים שמעבר לכוחות שלי. אולי הדורשת מעצמי הראשון היה שאני באמת דורשת מעצמי יותר מדי, ומערכת ההפעלה הרשתית זה אנחנו רואים מסביבנו אנשים שלא דורשים מעצמם, ובעורקים אני חייבת לנצח, העורקים זה הצד הגברי שלנו, הצד הפעיל, הצד הפועל, נגיד. אז יש לנו מין תחושה כזאת שאני חייבת לנצח, חייבת לעשות, מעניין. פה, מתחת לכתפיים, חייבת לנצח בעורקים במערכת כלי אדם, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד מחשבה פה? לא. עוד איבר. כל הגוף. עד 10, עד 4, עד 3, לא. אז עוד פעם מערכת כלי אדם. עורקים,
בעורקים. אז מה יהיה לנו בעורקים עכשיו? מחשבות? לא. רגשות. דף אחד, עד טור ג', כן? טור א', לא. טור ב', כן? עד 16, עד 8, עד 4, עד 2, לא. 3, 4. כמו שזה? לא. לא בהודיה. אתם זוכרים שגם בשבוע שעבר היה לנו לא בהודיה על אני לא זוכרת אם זה היה בעורקים, אבל היה לנו את הרגש הזה. אז פה, לא בהודיה, בעורקים במערכת כלי הדם, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. סליחה, רק שנייה, אני חוזרת אליכם. אני שכחתי כרגיל להגיד לכם לעשות סריקה קלה בגוף ולרשום אם אתם מרגישים, יש לכם איזה תחושות לא רגילות בגוף, כאבים, זרמים, קיבוצים, כל מיני, ותעשו איזו סריקה מהירה ותרשמו בצד כמה זה כואב מ-1 עד 10. סליחה, מה היה המשפט? לא בהודיה? בעורקים במערכת כלי הדם. לא בהודיה, נכון? כן. תודה. טוב, אז אני אחזור בחזרה לחוברת ותנסו אז תופפנו את לא בהודיה. האם יש לנו עוד איבר? לא. אז כהרגלנו אנחנו בוחרים איבר להטמיע משהו חיובי. כל הגוף, אמצעי, פלג עליון. עד 8, עד 4, עד 3 לא, עד 7, כן, עד 6 לא, תלמוס, כל מה שהיה לנו קודם עם הדורשת מעצמי, עכשיו בואו נראה מה יש לנו בחיובי. עד דף 2, עד 4 כן, דף 3 כן, עד 17 לא, 18, 19, 19. יופי. אתם יודעים שה-19 הלארג' בשלילי שלו זה החוסר ביטחון עצמי. אז עכשיו יש לנו חיזוק. בבקשה. תדר לארג' בחיובי, להעז לחלום, להעז לבצע, ביטחון עצמי, עוצמה, אמונה ביכולת, יוזמה, לקיחת סיכונים, קפיצה למים, התנסויות חדשות ומחויבות להצלחה. בתלמוס, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יפה. הלוואי. אמרו לי פעם שהלוואי זה לא ביטוי טוב, כי אם אתה בהלוואי זה סימן שאתה לא מאמין. אתה אומר, הלוואי וזה יהיה. אבל חזק ונתחזק. להעז לחלום, להעז לבצע, ביטחון עצמי, עוצמה. טוב, אז אנחנו ממשיכים. האם יש לנו עוד תדר חיובי, עוד איבר חיובי להטמעה? לא. אז אנחנו ממשיכים להיבט הבא. כל הגוף, עד 10, עד 4, עד 2, 1, לא, 2. עד 4, לא, 5, 6. שיער. שיער. אולי נתחבר לשיער של עשיו. תדרים. או של יעקב, המלאכותי. היה לך, זה מה שהלבישו עליו. כן. דף 1, עד טור ג' לא, טור ד' כן, עד
16, עד 8, עד 4, עד 2, 1, לא, 2, כמו שזה, חנוק. מי חנוק? אנחנו חנוכה. מעניין. אז על החזה, חנוכה, בשיער במערכת האור, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם. סליחה, לא שמעתי, את היית לא נשמעת כשאמרת את מה צריך. חנוכה, חנוכה בשיער במערכת האור. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יעקב היה חנוק בשיער שהלבישו עליו. כמו תחפושת כזו, זה אנשים כן. חנוקים, זה לא... הוא הרגיש לא טוב עם זה, אבל באמת אנחנו מתעסקים יותר בנושא הזה של לדרוש מעצמי, של להתאמץ, לעשות, לפעול, וגם אכלו לי, שתו לי, לא להיות במקום של אכלו לי, שתו בסדר, לי. רבקה דרשה ממנו, הוא לא דרש. היא הייתה צריכה לשכנע אותו. כן, נכון. טוב, הלאה. האם יש לנו עוד רגש פה? לא. עוד איבר. כל הגוף, עד 10, עד 4, עד 2, 1, 1, עד 4, לא. 5, לא. רצועות. הרצועות במערכת התנועה. תדרים, מחשבות, רגשות. דף 1 עד טור ג', טור א', טור א', עד 16, עד 8, עד 4, לא, עד 6, לא, 7, 8, כמו שזה עובד, אנחנו, כן, עובדת עצות. מדר, תגידי שוב, עובדת עצות באיזה איבר? כי לא שמעו אותך טוב. ברצועות במערכת התנועה. פה. עובדת עצות ברצועות במערכת התנועה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני. איפה הטיפוף? פה, מתחת לבית השחי על פס החזייה. עובדת עצות ברצועות במערכת התנועה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד רגש? יש עוד רגש. שנייה. נבדוק שאנחנו מאוזנים. דף 1 לא, דף 2 לא, דף 3. טור ג', טור א'. טור א'. טור א'. עד 16, עד 8, עד 4. רק יש לי הרגשה לא טובה עם הטנסור עכשיו, משהו התפספס פה. רגש נוסף, דף 3, עד טור ג', טור א', עד 16, עד 8, עד 4, לא, עד 6, לא, 7, 7. כמו שזה מתרפס. מי מתרפס? אנחנו? לא, מישהו אחר כלפינו. אנחנו חושבים שמישהו אחר מתרפס כלפינו. ברצועות. זה עדיין ברצועות אנחנו, כן? אז כמו שזה מתרפס, אבל כשאנחנו
מדברים על מתרפס, זה לא אנחנו, אלא זה מישהו אחר. אנחנו חושבים שמישהו אחר מתרפס כלפינו. באותו מקום, מתחת לבית השחי על קו החזייה. מתרפס ברצועות במערכת התנועה, אני בגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד... מתרפס? מה את שאלת, אורלי? אתה מתרפס, לא אנחנו? לא, לא אנחנו. לא אנחנו. אנחנו מרגישים שמישהו אחר מתרפס כלפינו. זה לא אומר שהוא באמת מתרפס, אבל זה התחושה שלנו. האם יש לנו עוד רגש פה? לא. עוד איבר? כן. כל הגוף. לא. אמצעי. לא. עליון. כן. עד 8, עד 4. לא. 5, 6, 7, 7. לא יצאנו, אני חושבת, 4. עד 2, 3, 4. גרעין האקומבנס. אתם רוצים לראות מה זה? חלק ממערכת העצבים שמעורבת ברגשות, מוטיבציה, זיכרון, למידה, חוש הריח וההקשרים ביניהם. פועלת בעזרת השפעה על המערכת האנדוקרינית ומערכת העצבים האוטונומית. קשורה למערכת העונג של המוח. מוטיבציה, הנה עוד פעם מוטיבציה ועונג. טוב, אז אנחנו... גרעין האקומבנס, יש בהקשר המוטיבציה מן הסתם. תדרים, מחשבות, רגשות. דף 1, עד טור ג', כן. טור א', לא. טור ב', לא. טור ג'. עד 16, עד 8, לא. עד 12, לא. עד 14, לא. 15, 16. כמו שזה, זהיר. מי זהיר? אנחנו זהירה. יותר מדי זהירות יכול להיות? יותר מדי זהירות, כפי הנראה. טוב, אז פה, זהירה, בגרעין האקומבנס, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני, באופן שלם, מלא ועמוק. את יכולה בבקשה לחזור על האיבר? גרעין האקומבנס, אוקיי, תודה. האם יש לנו עוד רגש פה? לא. עוד איבר? כן. כל הגוף, עד 10, עד 4, עד 2, לא, 3, לא, מערכת כלי הדם. העורקים, תדרים, מחשבות, רגשות. דף 1, עד טור ג', טור א', עד 16, עד 8, עד 4, עד 2, 1, לא. 2, אבוד, כמו שזה, כן, מי אבוד אנחנו? אבודה. מה, אתם באמת מרגישות ככה? עבודה בעורקים זה כפי נראה בעניין הזה של העשייה, של היצירה, של היציאה החוצה. מעניין. פה. עבודה בעורקים במערכת כלי הדם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. זה הכל מסביב, תזכרו את הנושא שלנו, כן? זה הכל מסביב לנושא. האם יש לנו עוד רגש? לא.
עוד איבר, גם לא. איבר חיובי, הטמעה חיובית. כל הגוף, עד 10, עד 4, עד 2. עד 2, 1, 1. עד 4, 5, 6. הרצועות. הרצועות במערכת התנועה, אתם זוכרים, הטיפוף הוא מתחת לבית השחי. תדר חיובי, עד דף 2, עד 4, כן. 3, כן. עד 17 לא, 18 לא, 19, כן. יפה. עוד פעם. תראו, זה כל החוסר ביטחון עצמי שלנו. פה. תדר לארג' בחיובי. להעז לחלום, להעז לבצע. ביטחון עצמי, עוצמה. אמונה ביכולת, יוזמה, לקיחת סיכונים, קפיצה למים, התנסויות חדשות ומחויבות להצלחה ברצועות במערכת התנועה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. זה מאוד יפה שזה במערכת התנועה, כי זה מניע אותנו, זה מזיז אותנו עכשיו, הדברים האלה, הרגשות האלה או האמונות האלה. יפה, האם יש לנו... איפה? מה האיבר היה? הרצועות במערכת התנועה. אוקיי. הרצועות שהן לא מאוזנות, זאת אומרת, זה או שהן מתוחות מדי, או שהן רפויות מדי. הרצועות, כן, אבל עכשיו אנחנו עכשיו מטמיעים שם. הזענו אותה. כן. מתוח מדי, רפוי מדי. אצל חלק ככה, אצל חלק ככה, זה לא כולם אותו דבר. לא, שעכשיו זה היה לאיזון. אז... כן, כן. האם יש לנו עוד תדר? לא. עוד איבר? עוד איבר, כן. כל הגוף. עד 10, עד 4. עד 2. לא. 3 לא. 4. עורקים. מן הסתם. יצא לנו גם בהיבט הזה וגם בהיבט הקודם, יצא לנו עורקים. תראו, בהיבט הקודם, בעורקים היה חייבת לנצח וגם לא בהודיה. ופה יצא בהיבט הזה עבודה. אז עכשיו אנחנו נלך להטמעה החיובית, ונראה מה ייתן לנו. עד 2, עד 4, כן. 3, כן. עד 18, לא. 19. גם כאן. 19. תזכרי שיש פה מחויבות להצלחה, ובקודם יצא לנו על הנושא של ההצלחה שאנחנו אולי רוצים יותר מדי, אני כבר לא זוכרת בדיוק את הניסוח המדויק. חייבת לנצח. חייבת לנצח, ופה כתוב מחויבות לנצח. נכון, אבל איפה כתוב מחויבות? תסתכלי ב-19 בסוף. 19. המחויבות להצלחה, כן. להצלחה, כן, נו. בסדר, אותו דבר. כן, אבל הצלחה, נכון. בסדר, אז זה הטמעה חיובית. זה בצד החיובי שלנו. בסדר, אבל אני רק רוצה להגיד שאני רוצה לנצח, זה לא משהו שלילי לכשעצמו, זה מה שאני רוצה להצביע. נכון, השאלה מאיזה מקום זה בא, וכמה כוחות לפעמים אתה שם שם. נכון, נכון מאוד. אז אנחנו בעורקים, פה. תדר 19 בחיובי, לארג'. להעז לחלום, להעז לבצע. ביטחון עצמי, עוצמה, אמונה ביכולת, יוזמה, לקיחת סיכונים, קפיצה למים, התנסויות חדשות ומחויבות להצלחה, בעורקים במערכת כלי אדם. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד תדר, עוד איבר, עוד היבט? כן, עוד היבט. כל הגוף. עד 10, כן. עד 4, כן. עד 2, 1. עד 4, לא. 5, לא. 6.
רצועות, שוב הרצועות. עוד לא גמרנו איתם. תדרים, כן. ימין, כן. עד 10, לא. עד 16, לא. 17, 18, 19. עכשיו אנחנו בשלילי. אתם מבינים, עוד נשאר לנו ברצועות הסיפור של השלילי. ימין עד 4, לא. 5. פחד לקחת סיכונים. מתחת לבית השחי. פחד לקחת סיכונים. תדר לארג' ברצועות במערכת התנועה. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. האם יש לנו עוד תדר? עוד איבר? עוד תדר? עוד תדר, כן. עד 12, רגע, עד 12, כן. עד 8, כן. עד 4, לא. 5, 6, 7, 8. מעניין. תדר צ'יקורי. הצ'יקורי זה התדר של אכלו לי שתו לי. לא, זה בעצם ה-38, הווילו. אבל זה גם כן, יש לו משהו מזה. צד ימין, עד 4, לא. 5, 6, 7. אתם רואים? מפגינה חוסר שביעות רצון. פה. מפגינה חוסר שביעות רצון. תדר צ'יקורי. ברצועות במערכת התנועה. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. מה? האם יש לנו עוד תדר? לא. עוד איבר? כן. כל הגוף עד 10, עד 4, עד 2, 1, לא, 2, עד 4, 1, כן. מערכת האור, כיחידה אחת, תדרים לא, מחשבות לא, רגשות. דף אחד, כן. טור א', לא. ב', לא. ג', כן. עד 16, עד 8, עד 4. עד 2, לא. 3, לא. 4. כמו שזה, לא. לא דורשת מעצמי. מעניין. וואי וואי. במערכת האור כיחידה אחת, בסדר? אז פה. לא דורשת מעצמי. במערכת האור כיחידה אחת. אני וגופי בחוסן טבעי. ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. תראו, הלא דורשת מעצמי פה, בהיבט הזה, הוא מהצד של החוסר ביטחון. מהצד של הלארג'. נראה אם יש לנו עוד רגש, עוד איבר, כן. כל הגוף. גם מערכת, גם זה שזה במערכת האור, זה, אמרנו שזה מין סוג של הגנה. מערכת, כל הגוף, אמצעי, עליון, תחתון. אגן, עד 10, עד 5, עד 3, 2, 2, לא. אנרגיית החיים. לא, ג', לא, ד', לא, טור ה', עד 16, עד 8, עד 4, עד 2, לא,
3, כמו שזה, כן, יציבה, אנחנו יציבה באנרגיית החיים. מעניין, זה משהו שאנחנו צריכים לשחרר, את היציבות הזאת. יכול להיות שכמו שהרבה פעמים אנחנו נמצאים באיזשהו מקום, טוב לנו, קשה לנו לשחרר במקום הזה. אנחנו יציבים פה, טוב לנו פה, ואין לנו חשק, אין לנו רצון כל כך לשנות ולהתחיל דברים חדשים. אז באנרגיית החיים, כאן מתחת לעצמות הבריח. לצאת מאזור הנוחות, או שאנחנו מספרות לעצמנו שאנחנו יציבות. כן. כן. אז פה באנרגיית החיים, יציבה, באנרגיית החיים, אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד רגש? לא. עוד איבר? גם כן. הטמעה חיובית? כן. כל הגוף, עד 10, עד 4, עד 2, 1. עד 4. שנייה. מחשיד אותי. רואים שזה לא, אנחנו לא מאוזנות. עוד טיפוף. אני שואלת שוב אם יש לנו עוד איבר בהיבט השלישי, לא. חיובי, כן. כל הגוף, כן. עד 4, לא. עד 8, לא. 9, 10, 11. באמת התפלאתי שהיום לא יצא לנו הדבר הזה. 1, 2, 3. מעניין, מערכת שיווי המשקל לעומת היציבה. מעניין. בואו נראה איזה תדר חיובי יש לנו פה. עד 2, 3, 4, 4. עד 25, עד 28, 29, 30. תראו איזה יופי. 30. ומערכת שיווי משקל, פה באזור הזה בין העיניים לאוזניים. תדר סוויט צ'סנט בר חיובי, תקווה, אמונה, אופטימיות, התגברות על אתגרים, יכולת לשאת סבל ואישיות חזקה במערכת שיווי המשקל. אני וגופי בחוסן טבעי, ואני אוהבת ומקבלת את כל מי שאני באופן שלם, מלא ועמוק. יש לנו עוד תדר, עוד איבר. לא, האם יש לנו עוד היבט? גם לא. מספיק. טוב, אז עשינו זאת. אנחנו נסגור את ההקלטה, כי אנחנו כבר הרבה זמן מקליטים.